המתווה, חלק מהשותפים פה, שאני שמח לראות אותם מהממשלה, מכירים את זה, וזה מתווה את הדרך. כמו שרפי תיאר, צריך להבין את זה בתוך ההקשר, וכמו שאתם יכולים, המשפטנים, חדי האוזן שביניכם, ודאי יודעים או מרגישים את המתח שבין המדינה בביצוע ישיר על שלל ההיבטים של המדינה בביצוע ישיר לבין המדינה ברגולציה. ולכל אחד מהדלעים האלה של ההקשרים יש אתגרים חוקתיים אחרים, ומכל אחד מהם אנחנו נצטרך להתמודד, ויש מתח. השקף הזה הוא שקף כמעט טריוויאלי. סיכוני סייבר מייצרים סיכונים לארגון, והיית מצפה שהנהלת הארגון תטפל בסיכון הזה כמו שהיא מטפלת בסיכונים אחרים לרציפות התפקודית של הארגון או לנכסיו החשובים. וסביב הדבר הזה גם התפתחה דיסציפלינה שנקראת אבטחת מידע, שחלק מהקהל פה הם, נגיד ככה, מהאבות המייסדים של התחום בארץ, אז זה בכלל הזדמנות, ואנחנו רואים פה מפגש של הרבה אנשים מהתחומים. אבל ליד זה, אנחנו גם רואים שחלק מהפעמים יש סיכונים שהם בעצם, פה אני טיפה מדבר בשפה של המדינות הציבורית, מוחצנים החוצה, או הם אינטרסים כאלה שהם אינטרסים ביטחוניים, כמו אנחנו לא יכולים לסמוך על ניהול הסיכונים רק של חברת חשמל, כי פגיעה בחברת חשמל תגרום לפגיעה משקית ביטחונית בסדרי גודל מאוד משמעותיים. בעולם, המסמך שאני אוהב להתייחס אליו הוא מסמך של ה-OECD מ-2015, שנקרא Digital Risk Management, ובעצם הוא מנסה לתת כדרכם של מסמכים של ה-OECD מדריך לפקידי מדיניות במדינות המפותחות על מנת לכוון את הטיפול בסיכונים ברמה הלאומית. ובזמן הזה, בשנים האחרונות, בעצם בארצות הברית התפתחה תפיסה וולונטרית של הגנת סייבר סביב המדיניות של נשיא ארצות הברית. וסביב הסביבה הרגולטורית שאנחנו מכירים בארצות הברית, יש הסדרת סייבר סקטוריאליות. באירופה, במאי, תיכנס לתוקף חקיקה כלל אירופאית שנקראת Network Information Security Directive, חקיקה שעוסקת בחיוב של המדינות להקים סרט לאומי, לקבוע מדיניות הגנת סייבר לאומית ולזהות את ענפי התשתיות הקריטיות שיש להם השפעה בין גבולית. והאירוע הזה הוא עכשיו מעורר עניין במדינות אירופה. המטרה הייתה לייצר מכנה משותף בין מדינות אירופה. זה לא נועד דווקא למדינות היותר המפותחות באירופה, כמו אנגליה וגרמניה והולנד, שכבר היו שם קודם. וודאי אתם מכירים, יש חקיקה אירופאית משמעותית נוספת, שנקראת GDPR, חקיקה שעוסקת בפרטיות. בחקיקה הזאת עיקר העיסוק הוא בצד המהותי של דיני הפרטיות, הזכות להישכח שהוזכרה כאן, ועוד דברים חשובים וטובים לאזרח הדיגיטלי. יש בסעיף אחד קטן ולא מאוד משמעותי על החובה של מי שמחזיק מידע אישי להבטח את המידע. הוא לא משמעותי, לא בגלל שהוא לא משמעותי, הוא לא משמעותי ביחס למפלצתיות הכוללת של הטקסט, טקסט מאוד גדול, אבל יש להניח שגם זה יהווה זרז לארגונים להפנים סיכוני סייבר. ומה קורה בישראל מאז החלטת הממשלה 2443? בעצם עד 2015, עד החלטת הממשלה, הטיפול בסיכוני סייבר טופל בידי הרגולטור המגזרי. מי הוא הרגולטור המגזרי? זו אותה רשות ציבורית שמופקדת על תפקודו התקין של אינטרס משקי או על מניעת נזק שקשור באינטרס ציבורי. והראשון היה המפקח על הבנקים, שהוציא הוראה לבנקים בנושא הזה, הוראה 357, ולאחרונה הוציא הוראה מעודכנת 361. רשות שוק ההון, משרד האנרגיה, הוציא הוראות בתחום הרישוי שלו, משרד הבריאות הוציא הוראות לבתי חולים, וכל אחד מהם בעצם נפנה לדרישות אחרות. חלק כתבו את זה כחול לבן, ממש. וחלק אחר יפנו לתקינה בינלאומית, וחלק אחר עשו התאמה מתקינה בינלאומית. וגם בישראל, כמו שאתם ודאי יודעים, נכתבו תקנות לפי חוק הגנת הפרטיות שעניינן אבטחת מידע, שגם הן מבוססות על ISO 27001 בהתאמות לישראל, ובהתאמות למטרת הפרטיות, שגם הן יתנסו לתוקף במאי השנה. אבל כל אחד מאלה נכתבו ללא שיש גורם מרכזי אחד ממשלתי שמסתכל על כל התקינות האלה, בודק שהן מדברות אחת עם השנייה, בודק ששוק הגנת הסייבר יודע לספק את הדברים האלה, כל רגולטור בודק את זה לעצמו, ואת המעבר של הספקת שוק שירותי הגנת הסייבר. מאז החלטות הממשלה בעצם קורים שני דברים כתוצאה מהחלטת הממשלה. פעם אחת הממשלה קבעה שיש ריבון אחד לנושא הזה של הגנת הסייבר, של הדיסציפלינה. והדבר הזה בא לידי ביטוי בתורת ההגנה שתוצג פה בהמשך.
והדבר השני שהוא גם תולדה של החלטה 2443 זה הקמה של רשת ההסדרה, ואני בכוונה משתמש במילה רשת שאנשי המדיניות הציבורית מכירים אותה, כי הכוונה היא שבעצם במשרדי הממשלה שיש להם סמכויות הסדרה יש נציג, וחלק מהאנשים הם יושבים פה בקהל ועושים עבודה מצוינת לקדם את הנושא, יש נציג בתוך הרגולטור שהוא איש מקצוע של סייבר. הוא לא איש מקצוע של רציפות תפקודית של בנק, הוא איש מקצוע של סיכוני הסייבר לבנק, וכל הרשת הזאת בעצם עובדת גם ברמה המוסדית מול גורם אחד במערך הסייבר הלאומי. זה ברמה של מה שעשינו מאז 2015. מה שאנחנו רואים במשק הלא מוסדר, עשינו סקר ב-2016 על מפעלים חיוניים. מפעלים חיוניים אלה מפעלים שנקבע שיש חשיבות לתפקוד התקין שלהם בשעת חירום. אז אמרנו, בוא נבדוק אותם, בוא נראה בארגונים האלה, ככל שהם לא תחת רגולציה אחרת, האם הם עשו את הדברים המאוד מאוד בסיסיים, שהם א', ב', ג', ד' של ארגון שמנהל סיכוני סייבר, האם יש להם נהלים, האם הם בדקו את עצמם בכלל סיכוני סייבר, האם יש מישהו שזה התפקיד שלו בארגון. והמציאות היא כמובן שחלק משמעותיים מאוד בארגונים האלה טרם הפנימו את הסיכון. ובהמשך למה שתיאר פה רפי, בעצם במגוון צירים בוצע עבודה על מנת לממש את המדיניות. דבר מרכזי שאני רוצה להתעכב עליו כאן הוא הנושא של מיפוי המשק. אנחנו לא רואים את עצמנו כאחראים לקבוע לרמה הלאומית מה חשוב שיתפקד בשגרה ובחירום במשק הישראלי. זו אחריות של הממשלה, הקבינט, רחל, והגופים האלה בעצם מקדמים עבודה בהקשר הזה להגדיר מה חשוב שיתפקד כל הזמן במשק הישראלי לשמירה על מרקם חיים ואינטרסים חיוניים אחרים. מה שאנחנו עושים מתוך הדבר הזה זה לבדוק את אלה מהארגונים האלה חשופים לסיכוני סייבר. ולא, זה אין חפיפה מלאה. במסע שלי עם חלק מהאנשים פה בחדר, באחד המפעלים, נתקלנו במפעל שמחזיק הרבה מאוד חומרים מסוכנים, לפי טענת הנהלת המפעל. הם אומנם משלטי מחשב, אבל יש בקר פיזי, פיזיקלי, שמונע את האירוע הזה לצאת משליטה, גם אם המחשב עכשיו ייתן פקודות ויתחיל להשתולל. תחת ההנחה שזה נכון, שוב, אני מביא את זה לדוגמה, הצורך בטיפול בסיכוני הסייבר יורד מרמת האינטרס הרגולטורי המדינתי לרמה של ניהול הסיכונים של המפעל, הרציפות התפקודית שלו, או להפסד הכספי שיכול להיגרם לו. אבל מיפוי המשק הוא בעצם מהלך משולב. אנחנו מביאים את מפת החולשות ודרכי הטיפול בהן, והרגולטור המגזרי או השר הממונה מביא את הגופים שהוא אחראי עליהם ומה חשוב שיהיה מוגן מפני איומי סייבר. תורת ההגנה שפורסמה, אני מניח שדובר בה בהמשך, בעצם עוסקת בתקן לאומי, בשלב זה וולונטרי, אבל כאן אני רוצה לטעון או להצביע על כך שעצם העובדה שגוף אחד הוציא תקן כזה, בתהליך שהוא תהליך, אני חושב שהוא תהליך שיתופי, הוא תהליך שמשלב את התעשייה, הוא תהליך מולטי סטייק הולדר, הדבר הזה גורם לכך שכשהממשלה היא הקונבינר של התקינה, והיא זאת שמביאה את זה, ואחר כך גם יש לה את היכולת להוציא את זה החוצה, כבר בזה עשינו דבר מאוד משמעותי לטיפול בסיכוני הסייבר במשק, עוד לפני שזה הופך להיות מחייב. וזה תפקיד מרכזי שגם ישומר למערך הסייבר הלאומי. בבואנו להסדיר את כל הדבר הזה בחקיקה, אתגרי המדיניות שלנו, כי חוק זה דבר שאי אפשר לפתוח ולסגור כל הזמן. אנחנו צריכים להתמודד עם דברים שאנחנו מכירים משדות אחרים של מפגש בין רגולציה לטכנולוגיה. קודם כל, איך עושים רגולציה נכונה על תחום השימוש בטכנולוגיית מידע? האם בכלל עושים רגולציה כזאת? איך היא נכונה? מה חלוקת העבודה בין מודל ריכוזי למבוזר? אז מודל ריכוזי, אני מתכוון לאיך שאנחנו היום מטפלים בתשתיות קריטיות. תשתיות קריטיות מטופלות בידי גוף יהודי, מומחה, מעסיק את המומחים הכי טובים, קרוב מאוד לגורמי הביטחון, מודל ריכוזי, מודל מבוזר אומר לא, אני מעדיף לשים חלק מהעוצמה הזאת בתוך המשרדים המגזריים כחלק מניהול הסיכונים שלהם. בעולם ניהול הסיכונים הרגולטורי המשפטי אני רוצה לטעון בפניכם שיש לזה משמעות רבה. כי התוצאה של זה היא שאם אנחנו מדברים על רגולציה בתור הנחיה, פיקוח ואכיפה, במגזרים רבים הפעלת כוח רגולטורי ממש לא אפשרית בידי הגוף הלאומי, אלא הוא חייב להיות תלוי במישהו נוסף, באותו רגולטור מגזרי שמבצע פיקוח ואכיפה, והדבר הזה גורם להפרדת רשויות נכונה ומאוזנת
כמובן יש לה היבטי יעילות, עשויים להיות לה היבטי יעילות, כי יש פחת בתקשורת בין גוף המטה המקצועי לבין הגוף הלמטה, אבל יש יתרון להתמחות, אבל אלה דילמות שאנחנו מסתכלים עליהן. נושא המדידה הוא נושא מאוד משמעותי. מה זה נקרא להיות מוגן בסייבר? האם זה אומר שיש לי תעודה על הקיר שעברתי הסמכה לתקן? האם זה אומר שאני עמיד בפני 50 תקיפות? גם בצד החוסן קשה לנו, אין לנו כלי מדידה מספיק טובים, וגם בצד העלויות. פרנסי הממשלה, ובמשרד ראש הממשלה זה משמעותי מאוד, מסתכלים עלינו במבט ביקורתי סביב החלטת הממשלה שנקראת 2118 בנושא הפחתת נטל רגולטורי. מצד שני, אנחנו צריכים את כלי המדידה שיאפשרו לנו להגיד כמה זה עולה. והחליפת הגנה פה היא חליפת הגנה משתנה. כשבאנו ב-2443 לקבוע תקן לממשלה, כתבנו שאנחנו דורשים ממשרדי הממשלה להשקיע לפחות 8% מתקציב ה-IT בהגנת סייבר. שמנו את זה בנצ'מרק לעצמנו. רוצים לראות אם הוא נכון. חשש לפגיעה בחדשנות, טוב, נדמה לי שזה ברור. ומה עם כלים אחרים, השוק והמשפט האזרחי באופן כללי למול הדבר הזה? והרכיב האחרון שנשאר לדבר עליו הוא איך אנחנו קובעים את הממשקים בין המדינה כאופרטור הגנה, מה שתיאר פה רפי, לבין המדינה כרגולטור, ואיך אנחנו מוודאים שכל אחד מהם מנוהל במסגרות החוקתיות המתאימות. אז עכשיו אני מתקרב לשלושה שקפים האחרונים שמתארים את החוק. בעצם עשינו שיח עם משרדי הממשלה, עם הרגולטורים המגזריים, בסבב שני. דיברנו, היינו בביקורים, בסיורים. ומה שאנחנו מציעים לכתוב בתזכיר, קודם כל זה לקבע את הרעיון שנכתב בהחלטות הממשלה, המערך כמנחה לאומי בתחום הגנת סייבר. כשהתפקיד של המערך הוא פעם אחת לקבוע שיטה למיפוי המשק, לאתר חולשות הסייבר של המשק. לפתח ולפרסם את אותה תורת הגנה שדיברנו עליו, וגם החיוב של המאסדר המגזרי, אותה רשות מגזרית, להתאים את הוראותיו לתורת ההגנה, אלא אם יש לו שיקולים מקצועיים ייחודיים. המטרה כאן היא למנוע את המגדל בבל המסוים שהתפתח בנושא הזה. וכתוצאה מזה אנחנו גם רוצים שתקינה בתחום הסייבר או רגולציה בתחום הסייבר תהיה טעונה הסכמה של ראש מערך הסייבר או ראש הממשלה, תלוי במדרג הנורמטיבי. וגם הסדרה של הדרישות והכלים של אנשי ההסדרה המגזריים. בנוסף, בגופים בעלי סיכון גבוה מאוד, כפי שעולה מהמיקוי המשקיע, אלה גופים שפגיעה בהם תגרום לפגיעה מאוד משמעותית למשק. בעצם אנחנו רוצים לחזק את הסמכויות של הרשות המאסדרת המגזרית, במידה שחסרים לה, על מנת לבטא את אותה תפיסה. ובמקרה שאין רשות מאסדרת מגזרית, ונתקלנו בכמה כאלה במיפוי של המשק, גופים מאוד משמעותיים לביטחון הסייבר, שאין להם רגולטור, כי הם התפתחו ללא רגולציה, אבל הסייבר מצדיק רגולציה. אז לגבי אלה אנחנו מציעים שהמערך הסייבר יהיה רגולטור במישרין, על אותם מעט גופים, או מעט סוגי פעילויות. וגם יש שם סעיף שמאפשר הנחיה זמנית במקרה של סיכון גבוה. כרגע נושא הסדרת התשתיות הקריטיות ממשיך להיות מטופל במסגרת החוק להסדרת הביטחון בגופים ציבוריים, אבל יש סיכוי שמתי שלובית מזג. כרגע אנחנו עובדים עם אותה מסגרת יציבה. בתוך החוק, אחד הדברים המשמעותיים שיש, זה נושא שנקרא הבניית שיקול הדעת המנהלי, ובעצם מתוך הרצון לבנות מסגרת משפטית גמישה שמאפשרת להתמודד באופן יעיל עם סיכוני סייבר, בעצם יש קודיפיקציה או העלאה לחוק של אותה החלטת ממשלה 2118 בשינויים המחויבים. הרגולציה תהיה מבוססת ככל הניתן על תקינה בינלאומית, תאופיין למאפייני המגזר ארגון בסוג סיכוני סייבר, ותוך בחינה בהתאם למידע זמין של העלויות הנובעות מהדרישות ושיח. ובמסע שלנו בנושא הזה של ריאה, מה שלמדנו זה שיש שתי רגליים משמעותיות, שהאירוע של היום מנסה לשלב בין שתיהן. אחד, אנחנו מנסים כמיטב יכולתנו והכשרתנו לתת לקובעי המדיניות נייר רציונלי שמתאר את הבעיות, כמה הן עולות ומה הפתרונות שאנחנו מציעים. אבל כוחנו מוגבל פה, כי חלק מהדברים אינם בידיעתנו, הם בידיעת הארגונים, הם בידיעת ספקי הטכנולוגיה. ולכן הדבר המשלים לדבר הזה הוא השיח הציבורי, הוא השיח האקדמי, השיח המקצועי שאנחנו עושים פה, וזה באמת מה שאנחנו מקווים שיקרה גם בחלק הבא, שבו בעצם אנשי המקצוע ייקחו את ההובלה וידברו על
הדיסציפלינה ומה הממשקים בינה לבין החוק.